לא עושה כלום, בכל מקרה אני אמות בסוף, מה זה משנה, אני לא נוכל, אני לא עושה כלום, נמות. בסדר, לא יהיה עולם. ואם אני מייחס יותר מדי משמעות, אז אני לא יכול לחיות גם כן, כי אתה סובל, ואם יקרה לי, ואם יקרה לי, ואם יהיה לי. לכן איכשהו צריך למצוא את האיזון. עכשיו, מה האיזון? האיזון זה משחק של יחסי מול מוחלט. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, ואז הוא משחק עם היחסי והמוחלט. האם המחשבה שאומרת לי, אני חייבת לסיים את הפרויקט הזה עד יום שלישי, האם היא נכונה באופן מוחלט או באופן יחסי? עכשיו, אם אתה מתייחס אליה כאילו היא נכונה באופן מוחלט, אז הוא יבוא לך, אוי ובוא לך, מה יקרה אם לא תצליח? אבל מצד שני, אם אתה נצליח, אתה מה זה תהיה מאושר? אותם. כשאתה לוקח משהו יחסי והופך אותו למוחלט, דהיינו, אתה מזדהה יותר מדי עם משהו, אז זה גם חיסרון, אבל זה גם יתרון. זה חיסרון כי אתה מתחיל לראות, אולי אני לא אצליח, אבל זה יתרון כי אם אתה מצליח, אתה מאושר בטירוף. אבל אם אתה לא מזדהה עם זה יותר מדי, אז גם אתה לא מפחד שזה לא יקרה, אבל גם אם זה מצליח, זה לא כל כך אכפת לך שזה יצליח. יש פה איזה סוג של מינונים. אם זה לא יצליח, אז אני אעבד את מקום העבודה שלי. אז מה את אומרת בעצם? שנקודת היחוס שלך זה לא לאבד במקום העבודה, וממנה נגזרות הרצונות המטרות. את יש לך אלוהים. איך קוראים לו? לא לאבד במקום העבודה. הכל סובב סביב זה. עכשיו, האם הדבר הזה מאיים על האלוהים שלי? כן או לא. אבל גם אם תאבדי את מקום העבודה, מבחינה מסוימת עצמה, אז תאבדי את מקום העבודה. לא יהיה לך מה לאכול ותמותי, מה קרה? הבינה? עכשיו, זה נראה לך, מה פתאום, מה פתאום? אבל אם את לא תתחברי, אבל אם את תקחי את הדברים שלך ותגידי, ותהפכי אותם למשמעות, כאילו למשמעות מוחלטת, אז את גם תפחדי מזה שזה לא יקרה. אבל כל מחשבה, השאלה איפה נקודת הייחוס? מפה אני גוזרת את כל הדברים. אצלך נקודת הייחוס, רק שלא יפטרו אותי. עד כאן, שלא יפטרו אותי. אוקיי, עכשיו כל דבר, האם זה מגדיל את הסיכוי שיפטרו אותי? אם כן, אני מפחדת. אם זה מקטין את הסיכוי שיפטרו אותי, אני מאושרת. כל נקודות ייחוס שלך, זה ביחס לדבר הכי משמעותי עבורך, שהוא שלא יפטרו אותי. למה את לא רוצה שיפטרו אותך דרך אגב? רק שלא יאבד את המקום עבודה. אבל למה את לא רוצה לאבד את המקום עבודה? כי אם תאבדי אותו, אז מה יקרה? אז אולי תשארי בלי עבודה, נכון? אם תשארי בלי עבודה, מה יקרה? איזה זרקו אותך מהבית? כלל את הבעיה הכלכלית. ואז מה יקרה? ואני גם אעבד את עמוד השדרה שלי, כי זה נותן לי סיבה לקום בבוקר ללכת לעבוד, ואני מאוד מזוהה, מזדהה עם מה שאני עושה. זה באיזשהו מפעיל. מה הפחד הכי גדול שלך במילים אחרות? הפחד הכי גדול מה? שלא יהיה לך סיבה לקום בבוקר? הפחד הכי גדול שלי, אמרתי לך, זה לאבד את העצמאות הכלכלית שלי. למה? כי אם תאבד את העצמאות הכלכלית, אז מה יקרה? אז תאספי נדבות. למה? תאספי נדבות. ואם תאבדי את הבית שלך ולא... אני לא רוצה שהחיים שלי... כי מי ייפגע? מי ייפגע? איך קוראים לו? מי ייפגע? איך קוראים לו? אייגו, נכון? לא, זה לא קשור לאייגו. אז אתה יכול אז לבקש כסף? זה לא קשור לאייגו. אוקיי. זה קשור לצרכים בסיסיים, שקורת גג... ואם לא יהיה לך, אז מה יקרה? ואם לא יקרה? רגע, לא, לא, בוא נעשה מסודר. ואם... הוא אומר, עד חודש, הנה, את יכולה חודש אחרון. חודש עליי. אוקיי. ואם לא יהיה לך איפה לגור ומה לאכול, מה יקרה? אני שואל שאלה. אתה שואל אותי מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך. לא, מה הדבר הכי גרוע שאת חושבת שלא. נכון. נו, אז. אלא מה, אלא מה, אלא מה, שכשאת קמה בבוקר את לא חושבת על זה, כי אם תחשבי על זה, אז תגידי בשביל מה אני אקום לעבוד. כי בכל מקרה אני יכול ללמוד. נכון, אבל זה בדיוק המשחק של היחסיות. ביחס לערכים שהצבתי לעצמי, אוי ואבוי אם אני לא אסיים את הפרויקט, כי אז לא יבוא הלקוח, כי אז זה לא יהיה מרוצה, ואז יפטרו אותי, ואז לא יהיה לי מה לאכול, ואז אני אגבל למוות ברעב, ורק שזה לא יקרה. זה נכון. אבל זה רק ביחס למשהו מסוים. עכשיו, אם את נייחזת במחשבה הזאת, אז גם את בעצם גוזרת את דינך לטוב ולרע, לפי אותו מחשבה. את... נהנית או סובלת לפי האלוהים שיש לך בחיים, לפי הערכים המקודשים אצלך. אם יש אצלך ערך מקודש, אני בשום פנים ואופן לא מוכנה לגור ברחוב. לא מוכנה לשבת ליד הפח ולמות שם. לא רוצה את זה. עד כאן. אוקיי. עכשיו, כל העולם שלך סובב סביב הדבר הזה. אם את מרגישה שאת מתקרבת אליו, מפחדת. מרגישה שאת מרחקת ממנו, טוב לך. נכון. זה נכון. אבל זה הכל ביחס לאותו אידיאל. אבל מי אמר שהוא מוחלט? הוא לא מוחלט, הוא יחסי. זאת אומרת, מה, אני אשתגע? מה, אתה רוצה שאני אשתגע? מה, אני אחשוב אחרת? לא, לא מצפה לך להשתגע, אבל שתביני שהאידיאל הזה
ביחס אליו הטוב והרע שלך. זאת אומרת, הוא זה, הוא על הכתפיים שלך יושב, זה הוא. אם זה מספיק כבד לך, תעיפי גם אותו. מבינה מה אני אומר? אני אומר לך את הדברים כפי מה שהם. אי אפשר לשחרר את הלחץ מהכתפיים בלי לשחרר את השורש שעליו מבוסס הלחץ. יש לך דבר שאת ממש פתוחה בו, דהיינו, אני ממש פתוחה שאני לא רוצה להגיע לפת לחם, והממש פתוחה הזה, הוא ממש לוחץ לך פה בכתפיים, הבנת? למה? כי ממנו נגזר הכל, כאילו ממנו... נכון, ולכן יש רק דרך אחת, עכשיו יש לך שתי אור, יש לך כמה אופציות, אחד להמשיך לסבול, שתיים, להתעדד איתו, להגיד, אוקיי, אני אסבול בכיף, שלוש, תשפטר ממנו. אתה מחד... אחד לדבר על שתיים ושלוש. אחד לסבול. למה? זה גם אופציה. לסבול אני כבר מכירה. זאת אומרת, להתייסר עם זה. אוקיי. אופציה שנייה אומרת, זה בדיוק, תשימי לב, זה בדיוק מה שאמרתי לו, מה אמרתי לו בהתחלה? או שתסבול, או שתלמד יחות עם החיסרון, או שתיפטר ממנו לגמרי. זה בדיוק מה שאמרתי לו, אז אותו דבר. וזה בדיוק מה שהוא אמר לך קודם, כי כולם שואלים את אותו דבר בצורות אחרות. איך אני מצליחה לחיות עם חיסרון כזה? את מבינה שזה אחרי, את מבינה שאת מסתכלת על היתרונות של זה. מה היתרון בזה שיש לך משקל על הכתפיים? שהמשקל הזה דוחף את החרוץ יותר מהר, לפתח את עצמך, להשיג יותר מטרות, כי אם לא הלך את המשקל, אז גם לא היית כל כך נותן את שבון לגלות כמה את יצירתית, כמה פה, כמה שם. ואיך אני נפטרת מהעול? כי אמרת, את יכולה... עכשיו אני אספר לך סיפור מעניין. את מאוהבת, את אוהבת את העול בצורה עקיפה. עכשיו, מה זאת אומרת? אם המחשבה שאומרת, אני לא מוכנה למות ליד פח אשפה, אם המחשבה הזאת, זה תפס אותך, נכון? אז נחזור לעשות פעם. אני לא מוכנה למות בתוך פח אשפה. יש פח ויש פח. תראי גם איפה הפח, תסתכל. המחשבה שאומרת לך, אני לא מוכנה למצוא את עצמי זרוקה בתוך פח אשפה, להשפעה על הראש שלך, ולא מוכנה לזה בשום פנים. עכשיו תסתכלי. את, היא גורמת לך להרגיש רע, אבל היא גם גורמת לך להרגיש טוב. ולכן היא נצמדת אליך. במה היא גורמת לך להרגיש טוב? בזה שהיא מספקת לך משמעות, ערך, כל מה שאתה אומר נכון, באמת שלא. יש לך רק דרך אחת להיפטר ממנה. לוותר על המערכת, איך שאומרים, לא מדופשך ולא מאופצך. את נמצאת בקשר זוגי, את יודעת עם מי? עם המחשבה הזאת. את קמה בבוקר, יתשנת איתה, אוכלת איתה, ביחד מנבד, עושה מה שאתה... זה נכון משהו. את הולכת... אתה צריך לדעת, זה נכון. מה, זה נכון? באמת. אני אספר לך משהו, זה לא נכון. אוקיי, אם נתאמץ, אני אתן לי למה זה לא נכון. תקשיבי, תסתכלי. יש לך, את כאילו 24 שעות עם המחשבה. באה פגשתי שנולדת, לא נולדת עם המחשבה. עד שהוא הלכת לטייל, אז המחשבה נבנתה, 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 זהו. ואז את אומרת, ואז בגיל 14 החלטתי שאני לעולם לא רוצה שיקרה לי מה שקרה להור, ומאז הפכתי להיות איש עסקים, ומאז וכו' וכו'. עכשיו, המחשבה הזאת, מתישהו התחתנת איתה, שמעת איתה כל הזמן. את משרתת אותה, את פועלת בשבילה, את עושה בשבילה, בחלומות שאת חולמת, היא גם מנהלת אותך שם. נכון? זה לא שבחלום יש לך מנוחה. גם בחלום את פועלת לפי אותו ערך. גם בחלום שלך את לא רוצה למצוא את עצמך בכסף מצב, נכון? כאילו גם בחלום, אם יגידו לך שמפטרים אותך, תלחצי אפילו שזה חלום. זאת אומרת, גם בחלום שלך, הוא משתחל לשם המחשבה הזאת. והנה, כאילו משתחלת, והיא צריך 24 שעות. ואת עובדת בשבילה, ונלחמת בשבילה, ומתאמצת בשבילה וזה. עכשיו, אבל, יש בזוגיות הזאת שלך, יש גם יתרונות. כי את מתרגשת כשאת מצליחה, ונחמד לך כשזה, וזה מספק לך אתגרים, וריגושים וזה. יש לך, הזוגיות הזאת גם מספק לך יתרונות. רוצה להיפטר מהזוגיות הזאת, תוותרי על הכסף. הבנת? תוותרי על היתרונות. אם תצליחי להביא את עצמך למצב, וואלה, לא רוצה את המשמעות, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה. לא רוצה את כל השמחות האלה שאני שמחה כשאני משיגה את הרצון. אז הרצון אין לו מה למכור לך. אז עכשיו גם לא יכול להיים עליך, מה יקרה אם לא תשיגי אותו. אני כבר הלכתי איתך שלושה צעדים קדימה. בעצם הסברתי לך, שכל שיטה שניתן לכם להשתחרר מהרצון, לא תעבוד לך אם לא תסכימי לוותר על היתרון שבדבר. זאת אומרת, לקחת ריזיקה ולהבין שאם אני עוזבת מחר למקום העבודה שלי, אז אני אגיע לפת לחם, בסדר. לקחת את הסיכון. לא, אני אמרתי משהו אחר. אמרתי, יש 1,000 שיטות,
איך להביא אותך למצב שלא יהיה אכפת לך פת לחם, בסדר? אבל הן לא עובדות, יש בסוף דבר אחד. את צריכה להיות מוכנה לוותר על היתרונות שיש במחשבה שלך. בצורת המחשבה שלך יש גם דבר טוב. המחשבה שאומרת לך, אני לא רוצה להגיע לפת לחם, היא גורמת לך להנות, היא גם גורמת לך לסבול, כי מפחידה אותך, אבל היא גם גורמת לך להנות בצורה כלשהי. הדרך היחידה שלך, שהיא לא תפחיד אותך יותר, זה להצליח להבין במה היא גורמת לי להנות, ולהיפטר גם, ולגזור את זה. לא רוצה לקבל ממך הנאה. בלי זה, זה תמיד יצמד אלייך, את תמיד תיקחי מזה את החיות שלך, את כאילו שואבת חיים מהמחשבה הזאת, ואז את סובלת בגללה. אני כבר הולך איתך צעד אחד קדימה, אני מסביר לך, כולם יודעים שבסוף מתים, בסדר? הם מכירים את זה, כולם יודעים שבסוף מתים, כולם מכירים, אבל זה לא עובד. למה זה לא עובד? כי הם נהנים מהדבר שגורם להם סבל. אני כבר הולך איתך כבר קדימה במהלך. אם את רוצה להיפטר מהמחשבה, בואי נתחיל מההתחלה, בסדר? אמרת, יש לי מטלות שגורמות לי לעומס רגשי, בסדר? נניח. עכשיו, קודם כל, זהי את הגורם לעומס. הגורם לעומס זאת אמונה כלשהי. אמונה שאומרת, אני לא רוצה להגיע לפת לחם, ועל בסיסה נבנות כל האסטרטגיה של הלחצים. מה הוכחה שעליה מבוסס הכל? כי אם היא לא הייתה קיימת, לא, אם עכשיו לא היה קיימת, אם מחליפים לך בדיסק, לא אכפת לי פת לחם, וואלה, לא לחוצה, נכון? זאת אומרת, קודם כל, זהה את הגורם האחראי. הגורם האחראי, זאת המחשבה שאומרת, אני לא רוצה להגיע לפת לחם, אם נזינו. עכשיו, מה עושים? עכשיו, אני מגלה לך כבר אחרי המחקר, שיש לכל מחשבה, גם יש לך רצון לדחות אותה ממך, כי היא מגבילה אותך, היא משעבדת אותך, אבל גם הסיבה היא שהיא לא הולכת ממך, זה כי את מושכת אותה אלייך, בגלל הדברים הטובים שהיא נותנת לך. ולכן אני אומר, הדרך המהירה ביותר להיפטר ממישהו שמציק לך, זה לבדוק למה את רוצה שהוא יהיה שם. למה את רוצה שהוא יהיה שם, ותפסיקי לרצות שהוא יהיה שם, אז הוא לא יהיה שם והוא גם לא עשה לך. ולכן, דבר ראשון, תבדקי מה הדברים הטובים שהאמונה שאומרת לי, אני לא, יש לי מחשבה שאומרת לא רוצה להגיע לפת לחם, ואני הופכת אותה לערך מקודש. מה הדברים הטובים שיוצאים לי מזה שאני לא רוצה, שאני מאמינה למחשבה שאומרת לא רוצה להגיע לפת לחם? תיפטרי מהם איכשהו, אולי אין דרך, ואז תהיה חייבת לחיות איתה, אוקיי? אבל אם לא תיפטרי מהם, אז היא תלך מעצמה. ואם לא תיפטרי מהם, היא תמיד תחזור ותבקר אותך, את תקראי לה כל פעם. כל פעם שיהיה לך רע, את תקראי לה, ואז היא תבוא, ואז אחר כך היא גם תצמד אלייך, וגם תגרום לך להרגיש רע. מבינה מה אני אומר? מה את מבינה? בגדול, אני מבינה שאני ממשיכה להתנסר ולעבוד במקום העבודה שלי, כי הפחד שמנחה אותי... האלוהים שלך. האלוהים שלי הוא הפחד שמנחה אותי, ככה אני קוראת את זה. זה לא לאבד את מקום העבודה שלי ולהישאר עדי להגיע. אוקיי. חלק טוב, הדבר הטוב שיוצא לי מהעבודה הזאת, ואני אמרתי את זה די בהתחלה, שזה נותן לי עמוד שדרה, שזה נותן לי סיבה לקום בבוקר. אני מאוד נהנית מהישגים שלהם, אני מגיעה בעבודה. אלה כל הדברים הטובים שמנתיקים את הגלולה. בזכות המחשבה. מנתיקים את הגלולה. אבל זה בזכות המחשבה. בזכות המחשבה שאת לא רוצה להגיע לפת לחם, בזכות זה יש לך הישגים. כי אם לא היה אכפת לך להגיע לפת לחם, כי אם לא היה אכפת לך להגיע לפת לחם, גם לא היה לך הישגים. נכון, אני פועל מתוך לחץ. ואומרים שיש אנשים שכשהם בלחץ אז הם במיטבם. כמובן. כמובן. כי את חושבת שזה נכון. לא, כי הניסיון שלי מלמד אותי ככה. באמת? הוכח מדעית. אני בדקתי, אני לא, אני בדקתי את כל זה. לחץ במידה, לחץ במידה. כן, לחץ במידה, אבל אני לא יודעת לזה, אני לא יודעת. כן, כן, אני דרך אגב היה מחקר את כל. לא, אני לא יודעת, אני לא יודעת. כן, שם עבוד אני לא יכולה לתקף את זה. תלוי במילונים. בכל אופן, עכשיו, כל מה שאמרת, חשבתי רק במילים שלי. אני הרי חושבת עם עצמי, ולא מהיום. אז כל מה שהגדרת, הגדרת... מאיזה גיל, דרך אגב, מאיזה גיל את חושבת עם עצמך? מגיל אפס, נכון? אז לא צריך להגיד לו מה היום, כולם חושבים עם עצמם מגיל אפס. לא, לא. סתם, אמרת שאני הבנו. שהוא התחתנתי עם המחשבה. הבנו אחד השני, סתם היה. סתם, אני מתחבטת. מתבוננת בזה, אוקיי. אז
אני מסכימה איתך, ואני יודעת גם בעצמי הגעתי למסקנה הזאת שהכל בראש, ושבאמת מה שנראה לי היום בעיה מאוד רצינית, אם אני רק אשנה את הגישה ולבדוק מחדש את הפרופורציות, אז הבעיה הענקית הזאת יכולה באמת להתגמד. ואולי זה יראה לי קצת פחות חשוב ופחות כדאי ופחות... אם היו אומרים לך שאת מתה מחר, היה אכפת לך מה קורה עם הפרויקט? עכשיו בואי נגיד על אמת, אומרים לך, את מחר את מתה. בסדר, אני מבינה למה אתה מתכוון. לא, אבל אם אומרים לך שאת מתה בעוד יומיים, אם אומרים לך שאת מתה בעוד שלושה ימים. אז הייתי עוזבת גם את מקום העבודה, וזהו, אחרי יום עבור. ברור מה שאתה אומר לי. מה שאלת המפתח בעצם? למרות הכל אבל, שאני כל פעם בודקת מחדש את הפרופורציות, למשל, אני לאחרונה... מתגנבת באמצע היום לפייסבוק. דברי איתי. וזה בכוח. אני מאלצת את עצמי לעשות את זה, באמת מאלצת את עצמי לעשות את זה, כדי להכניס את עצמי בפרופורציה. אוקיי. זאת אומרת, את חייבת לעשות לך כמה הפסקות במשך היום. אני לא מאלה שעולים למעלה לשם, כי אני לא מאשנת בטק, יש לנו שם איזה מקום באישון, אני לא הולכת לקפיטריה להכין לעצמי כוס קפה, אני פשוט עובדת, פעם ביום יוצאת להפסקת צהריים, לאכול זהו. יותר מזה אני לא רוצה, לא צריכה. אז זה לא טוב. אז אני מאלצת את עצמי פשוט באמצע היום לעשות בדיחות בפייסבוק. טוב, מה את לוקחת, מה אמרנו לגבי המטל, לגבי העומס הרגשי? מה עושים איתו? למרות הכל, למרות שאני מסוגלת לנתח ואני מבינה איפה נקודות הקשר שלי, במה אני נחשבת, התחושה הזאת לא עוזבת אותי. זה פשוט... יפה. אז מה עושים? שאלה קטנה? רגע. אני לא יודעת, זה קיבלתי לשמוע פה איזשהם תובנות. אז אני אגיד לך את התובנה הכי מרכזית בחיים שלך. כל מה שהשגת עד היום זה בעבודה קשה. יפה. מה אני בא לומר? גם בזה אין פתרונות קסם. יש עבודה קשה, למזלך גדולה גם יש דרך. כי יש דברים שגם בעבודה קשה לא תצליח כי אין דרך. פה יש דרך, מה שהסברתי לו, תרגולות, יומיומיות, להכניס דברים בפרופורציה ביום-יום. כל דבר ודבר, האם אני רואה את זה בפרופורציה הנכונה? האם אני אוכל בפרופורציה הנכונה? האם אני כועס בפרופורציה הנכונה? פשוט לתרגל את זה ביום-יום, יום-יום, כל דבר ודבר. זה באמת ככה? האם זה באופן יחסי ככה? האם רק אני חושבת ככה? האם זה באמת ככה? מה הוא חושב? מה הפוך? עכשיו, הדברים האלה בסוף נותנים לך לראות את הדברים כפי מה שהם. אז את גם יכולה ללכת לעבוד, ואת גם בפרופורציה של לא, לא לצאת, לא להשתגע מזה יותר מדי, אבל זה תרגולות יומיומיות. אתה לא יכול להגיד, תקשיב, רציתי טיפים איך להילחם באיזה מפלצת שנלחמת.